פרק 86, כוכב הבוקר. אחת, שבועה, והרקיע ואל-תארק, בכוכב הלילי הדופק בכל. שתיים, והאם הובא לידיעתך מהו אל-תארק? שלושה הכוכב הנוצץ, בלילה. ארבע אין אפילו יצור אחד שנשאר ללא, מלאך, משגיח. חמישה טוב לאדם שיערהר בדבר שממנו הוא נברא. שש הוא נברא מנוזל מתפרץ. שבעה, הנוזל, אשר מגיע מבין חוליות המותניים ועצמות החזה. שמונה ובהחלט יכול להשיב אותו, לחיים. תשע ביום שבו התגלו כל הסודות. עשר לא יהיה לו, ליצור, שום ישע או מסייע. אחת עשרה אני נשבע בשמיים אשר מחזירים, במחזוריות, לאדמה את כל מה שעולה ממנה. שתים עשרה ובאדמה הנבקעת, בצמיחה מחודשת. שלושה עשר זהו דיבור החלטי. ארבע עשרה ואיננו היטול. 15 אכן, הם חורשים מזימות. 16 וגם אני חורש מזימות נגדם. 17 לכן, תן מרווח זמן לכופרים, הנח להם עוד זמן מה.